במטבח שלנו נמצאים כבר השפים הדיאטנים הקליניים, אודי ברקן ואושר אידלמן, אז מה שלומכם ומה אתם מכינים לנו כאן? מה העניינים? מצוין. אנחנו מכינים מתכון עוגה או מאפנס. מאפן בננוס, אני שמעתי משהו עם בננות. את לא חייבת לשמוע, היית יכולה גם להריח. עוד לא, רגע, חכה. שכחת פעם קליפה של בננה באוטו? בפח זבל של אוטו? אוי, כן. אז יודעים שיש בננה. אז אנחנו עושים מאפינס מקמח מלא, מקמח קוסמין מלא, מתכון קל. וזה בעצם עוגה בחושה. אפשר לעשות את זה בתוך תבניות מאפינס, כמו שנעשה היום, אבל אפשר לעשות את זה גם בתבנית אינגליש קייק. בואו נצא לדרך. טוב, אני אתחיל מהקטע הפחות בריא של המתכון, אבל בשביל שהעוגה תצא קצת יותר אווירית, אנחנו כן שמים קמח לבן. כן. אנחנו עושים שתי קערות, אחת של החומרים היבשים, שאני אעבוד עליה, והשנייה של החומרים הרטובים. אצלי החומרים הרטובים, אז בינתיים שעודי מכניס את היבשים, תגיד רק מה אנחנו הולכים לכנס. קמח לבן, אז אמרתי, אני מנפה ממש במסננת קמח לבן. כדי שיצא לנו יותר אוורירי. אצלי יש את הבננות, הם הבסיס של המנה שלנו. אני משתמש בבננות אלה, שתמיד אנחנו די מעליבים אותם ורוצים לזרוק אותם. לעוגת הדבר הנכון. קודם כל אפשר לקלף, לגלגל בינינו לצמל ולשמור בו מקפיא. ומתי שרוצים אפשר פשוט להוציא את זה ולהשתמש לעוגות. זה נהדר, אפשר גם לטחון את זה לשייקים, אני מאוד מאוד אוהב. אפשר גם למוח את זה ואז לשים במקפיא. כן, גם עובד. אני פשוט קילפתי שלוש בננות, ואני מועך אותם עם מזלג. סליחה שאני מפריע לך, אני רק אגיד שפה יש קמח קוסמין. עכשיו, אנשים חושבים קוסמין זה בריא וזהו. אז גם קוסמין אפשר לטחון מהגרעין השלם, אפשר לטחון רק מהנבט, ואז למעשה אין לנו את כל הסיבים. פה זה הקוסמין השלם לחלוטין, שמכיל את כל הסיבים התזונתיים, ועם כל היתרונות הבריאותיים של קוסמין. אבל גם אפשר קמח מלא רגיל, העיקר שהוא יהיה תחון מכל הגרעין מהגרעין בשלמותו, סליחה. אז הבננות שלי נכנסות פה לרטובים, לקערת הרטובים. אני גם אוסיף ביצה. דיברנו פה על בריאות, אז יש לי פה שיבולת שועל, שעשירה, היא בעצם הדגן היחיד שעשיר בסיבים בסיסים, שזה סיבים שמאוד חשובים לנו ואנחנו לא מקבלים אותם מדגנים אחרים. אז יש לי פה סובין שיבולת שועל. אני גם אוסיף שלוש כפות יוגורט. זה יוגורט 3%, ביו, וניל וסוכר. אנחנו נשים קצת פחות סוכר ממה שתכננו, כן. נכון? את הסילן, יש לנו גם סילן. נכון, נשים. יש לנו סילן, אני מוסיף קו סוכר, ואני משתמש בסילן. אתה יכול להביא לי בבקשה את הבקבוק? אתה רוצה את זה, או שבחר את הסילן הזה? הסילן הזה הוא עשיר, נתחן מתמרים, 100% תמרים מזן מג'ול. אושר, אמרת שהוא טעים מאוד, נכון? נכון, אני מוסיף פה משהו כמו כמעט שליש כוס, אוקיי, ומערבב את זה. אנחנו ממש עובדים בשתי חזיתות פה, אה? תחרות היבשים מול הרטובים. היבשים מול הרטובים. מה הסוד בעצם של עוגה בחושה כמו שהיא עשויה כמו שצריך? שיש לנו מסה רטובה ומסה יבשה, ואנחנו מקפלים את המסה הרטובה לתוך היבשה, נכון? נכון, רגע. ומה אסור שיקרה? אסור שני דברים. שקף עכשיו, שנייה לפני שאתה ממשיך. בבקשה. שני דברים. א', אם אתם מכניסים צימוקים או אגוזים, חשוב לערבב אותם עם החומרים היבשים בשביל שלא ישקעו בתערובת. ועוד דבר חשוב, כשמוסיפים את השמן לתערובת הרטובה, מוסיפים אותו בסוף ובהדרגה. כי אנחנו לא רוצים שיווצרו לנו שתי פאזות בתהליך האפייה ושיהיה לנו משקעים. אודי, אושר, אתם תמשיכו לעבוד, אנחנו נצא להפסקה קצת. אודי ואושר, אז מה קורה אצלכם? בשביל שתמשיכו לראות נהדר, אנחנו נכין לכם פה משהו, גם קינוח בריא. מצוין. משהו מתוק, אני שמח. אנחנו נכניס את הבלילה שלנו, של המאפינס, עם הבננות, עם האגוזי מלך, כל הדברים הטובים האלה, לתוך התנור. את התנור חיממתי מראש ל-165 מעלות. יש לי פה תאפייה רחב, בדיוק ניקיתי אותו ככה בפסח, אז הוצאתי, שלפתי מפה את הדלת, אז אני מבסוט. ובצד השני, אנחנו נעשה רוטב, שהוא ממש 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 בריא ודל נורא בקלוריות. למעשה לקחנו אוכמניות קפואות, אפשר גם פטל קפוא, כל סוג של פריאר, שהם גם יחסית לפירות, הם נורא דלים בסוכר ובקלוריות. אבל הם חמוצים. נכון, הם קצת חמוצים. אני מכניס אותם בעודם קצת קפואים, לא אפשרנו אותם עד הסוף לתוך בלנדר. חשוב להגיד שזה הרוטב שילך עם המאפינס בננה מקמח קוסמי מלא שאנחנו מכינים עכשיו בתנור. עכשיו, זה ייתן לנו את הפרשיות הזאת, את הטריות. בשביל לא להוסיף פה קלוריות, אבל כן להוסיף מתיקות, אני מוסיף ממתיק על בסיס סוכרלוז. כי אמרנו, הפירות יער כן חמוצים. ואם יש לכם בלנדר טוב, בכל בלנדר זה יעבוד, אם יש לכם בלנדר חזק וטוב, זה יהפוך את זה ממש למחית, לגלידה. בדיוק, אפשר גם להקפיא בננות, להקפיא ענבים, להקפיא כל פרי שלא מגיע לכם קפוא באריזה.
אני אפילו טוחן עם זה מרקים, מחיות, זה מגיע לברכה ממש חלק. שזה מה שאנחנו צריכים היום. לגמרי. טוב. אז חבר'ה, תמשיכו לעבוד, אנחנו נצא להפסקה קצרה ומיד חוזרים. אז בואו נראה מה אתם מכינים לנו כאן, חברים. עכשיו יש לנו חינוך, חינוך של הפירות. אז אנחנו נעזור לילדים לקבל את העוגה אפילו בריאה יותר, עם ה... לאכול אותה ושתהיה שלמה גם. נכון. אני באמת אשלוף את המאפינים האלה. חני, אם את יכולה לעזור לי, יש לי פה עוד רסים. כן, עוגת. רק לחתוך לי את זה, להפריד את ה... בדיוק. מכירה את המתקן הזה, אני מניח? לא, תתפלא. ככה? כן. אז בואו תסתכלו, אני יוצאת את המאפינס בהתחלה. תראו איזה יופי, הם התרוממו, האפייה אחידה. זה, אז בעוד שלך. חישבתם כמה קלוריות יש בכל אחד? כן, אחד אחד. אבל אני לא זוכר בעל פה. בטח, אתה מתבייש להגיד לי, אז אתה לא זוכר בעל פה. מבטיח לך, אני אגיד לך אחרי התחלה. זה יהיה באתר הכמות קלוריות, פחמימות כרגיל, פחמימות, חלבונים, סיבים תזונתיים, הכל מפורט. אני בינתיים אביא את הרוטב. זה היתרון שיש לכם. בפייסבוק? מה? יש את זה בפייסבוק? יש את זה בכל מקום. ככה כמוך. יש לנו פה את הרוטב המקסים הזה, שאני ממש ממש אוהב אותו. תסתכלו איזה חלק הוא. מה יש פה? זה החומניות הקפואות, שפשוט אכנו אותם עם קצת ממתיק. אוקיי. ומים. אוקיי. זה הכל. מדהים. יש פה מתיקות מאוד עדינה. אני מכין לנו סלט פירות רענן ליד כל הטוב הזה. קליפת לימון, קליפת תפוז, אגסים שחלי פה פיצחה לנו במהירות. נכון. ואני אשים גם... מעט מיץ לימון, ובשביל... בואו ניקח את זה. וואי, אושר, איזה יפה. אני אשים פה מיץ לימון לסלט אגסים. אם אתם... אגסים משחררים, אז או שמשחררים אותם בתוך מים, לא לעשות את זה הרבה מראש, את האגסים לחתוך בשנייה האחרונה, את רוב הדברים האחרים אפשר מראש. יש לנו פה את המאפינים שהכנו, תסתכלו איזה חמודים, לא צריך לשים אבקת סוכר. אני מוסיף 2.5 כפות סילן. דרך אגב, אנחנו מדברים על ממתיקים, רוב הממתיקים סוכר, מייפל, דבש, אותו דבר הרי בדיוק. בסילן מתמרים, מ-100% תמרים, יש מעט מאוד סיבים תזונתיים, זאת אומרת, יש יותר מאשר בסוכר. יש 2 גרם סיבים תזונתיים ב-100 גרם. זה לא מה שעושה את זה, אבל... לא, אבל זה יותר מאשר, זה קצת יותר טוב מסוכר, זה לא בריא, אבל זה קצת יותר... מוסיף ננה בסלט פירות. כן, מוסיפים קצת ננה לתת פה פרשנס, לתת טריות והרגישה כלילה כזאת. קוצץ את זה דק. צ'ק צ'ק, על המקום. כן. ולא לשכוח, כמובן... אגוזים, אפרים, מה נעשה? צריך כל כך הרבה. איזה הרבה? לאט עם זה. אבל זה לכמה אנשים? זה לשלושה. זה כמו שאומרים, שמים, שמים, אומרים לו טוב, אבל זה לא רק בשבילי, זה עוד או שניים. תקשיבו, זה פשוט נראה מדהים. אתם עושים לי חשק ללכת ללמוד איך מצלחתים ככה כל כך יפה. באמת, יש להם את זה, יש להם את זה. דבר כל כך חשוב בהגשה, מעבר למה שאתה מכין, גם איך אתה מגיש את זה. נכון. וכשאתה מגיש ככה את המאפן ולא באיזה מפית, אתה פתאום מקבל שם הרבה כבוד. תודה. אז אתם תמשיכו לצלחת את הצלחות היפה. אולגה, תשמרי לי מאפן. אני שומרת לכם. אנחנו נזכיר לכולם שאנחנו, כל המתכונים, מחכים בדף הפייסבוק. תודה לאודי, תודה לאושר, תודה לכם הצופים בבית. אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לדף הפייסבוק שלנו, מהיום דיאטה, ולשאול אותנו שאלות, לשתף אותנו בלבטים, לחלוק איתנו טיפים מעניינים. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, ועד הסוף שבוע נעים, להתראות. נכון.